ראש השנה חל תמיד באלף בתשרי, ונשאל שתי שאלות. למה דווקא אנחנו צריכים לספור את השנים? ומה זה מועיל? אנחנו סופרים את הימים כדי להגיע לשבת, כי אנחנו צריכים לדעת מתי יום השביעי, אנחנו סופרים את החודשים כדי לדעת מתי החגים. אז מה המשמעות של השנים? לאיזה מטרה סופרים את השנים? שאלה שנייה, למה דווקא באלף בתשרי? למה בחרו לא בחרו אלף בטבת או אלף בסיוון? למה דווקא באלף בתשרי חכמינו קבע, התורה קבעה שאנחנו נחגוג את ראש השנה? אז כדי, אנחנו נתבסס על דברי החלבן שבספרו חגי תשרי, על מה שאנחנו נגיד. אנחנו רואים בתורה המושג שנים וראשית שנה מובא בהקשר של יובל ובהקשר של שמיטת הארץ. רואית יש פסוק בספר דברים שמתייחס לנושא הזה, ארץ אשר אדוני אלוהיך דורש אותה תמיד, עיני אדוני אלוהיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. אנחנו רואים פה מושג פעם ראשונה, ראשית, פעם יחידה בתורה, ראשית השנה, בנושא של שביתת הארץ, של נושא ארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא דורש שאנחנו נשמור על שמיטים ועל יובלות. בעצם הצורך במניעת השנים, מספר השנים, הוא בא מהצורך של ספירת שנות היובל. עכשיו, מה קורה בשנת היובל? בשנת היובל בעצם אנחנו חוזרים אחורה. אנחנו חוזרים אחורה בזמן, בנושא של כל מה שקשור לבעלויות. מי שיש לו קרקעות, אז 49 שנים זה היה שלו, מחזיר את זה לקונה הראשון, לבעל הראשון. אותו דבר לגבי עבדים, משתחררים, הלוואות. בעצם אנחנו חוזרים שלב אחד אחורה, חוזרים לראשית, חוזרים למצב קודם. וזה בעצם דומה ליום ראש השנה, שאנחנו גם מנסים לשוב אל השם, חוזרים מעין חזרה בתשובה, שאנחנו רוצים לחזור אל השם, לחזור למקורות, לחזור לשורש שלנו. עכשיו, הבנו שיש צורך של מניעת שנים, למה אנחנו צריכים דווקא באלף בתשרי ולא ביום אחר? באלף בתשרי קרה, נברא העולם, הוא נבנה בקף ג', אבל באלף בתשרי ביום שישי נברא האדם, שזה בעצם תכלית העולם. ביום הבריאה הוא כבר מאיפה הוא נברא. אז הירושלמי אומר שהקדוש ברוך הוא לקח אפר ממקום המזבח, בעצם אפר שיריות של קורבנות, ומזה הכניס את רוח חיים וברא את האדם. זאת אומרת שאנחנו נבראנו מהמזבח, ואחרי שהוא חטא באותו יום, כדי להתכפר, מה הוא חשב לעשות? הוא חשב להביא קורבן בהר הבית, במקום המזבח, על המזבח. כי הוא ידע שהוא נברא משם, אז הוא חזר למקום כפרתו כדי, ככה המדרש רבה מביא, שאמרו ממקום כפרתו נברא. מאיפה שהוא ביקש את הכפרה, הוא נברא, לכן הוא הבין ששם יש לו סיכוי לקבל כפרה ולשוב לשם. ובאמת ככה זה עבד, וככה הוא עשה, וזה עבד. אחרי שהוא הביא את הקורבן, הקדוש ברוך הוא חיפר על החטא שלו, לא הרס את העולם, לא החריב את העולם. קיבל כמה אנשים של הגביל את האורח חיים וכל האנשים שהם קיבלו, אבל איכשהו הקדוש ברוך הוא חיפר על העוון. ואנחנו בעצם צריכים לראות את המסלול הזה. גם אנחנו, אם התורה קבעה שבראשית השנה, שיש לו את כל הקדושה, כמו של קדושה של בכורות, של ביקורים, תמיד הראשית, יש לו איזו קדושה, ראשית האומות, יש לו קדושה מיוחדת שאין לה דברים אחרים, אז ביום הזה יש לו קדושה. והקדושה הזאת אנחנו צריכים לנצל אותה וללמוד מאדם הראשון, שדווקא ביום הזה שהוא חטא והביא קורבן והתחבר לנושא המזבח, אז גם אנחנו צריכים ללמוד להתחבר למזבח. אם אנחנו רוצים לשוב אל השם, מאז שקיבלנו את הר הבית בשנת תשכ"ז, ששחררנו את הר הבית, אנחנו עכשיו, יש לנו את האפשרות להתחבר לקדוש ברוך הוא, למזבח, ממש כפשוטו, לא, בתמיעות, לא, ללא חישובים והלכות לפה, הלכות פוסק זה, תמיעות, אנחנו צריכים להתחבר למקום כפרתנו. בעזרת השם, אני תפילה שהשנה הזאת
שאנחנו נלמד את, ה, את, ה, את המשמעות, את המסר העיקרי של ראש השנה, שהוא מתחבר לארץ ישראל, מניעת היובל, שהיובל הוא חזרה למקורות, ודווקא באלף בתשרה, שזה יום שהאדם הביא קורבן לראשונה כדי לחפר על החטאיו, ולשוב אל השם. שתהיה שנה של בנייה, של חיבור למזבח, ונזכה לחדש ולהקריב קורבנות כתיקונם במהרה בימינו, אמן.